שלום, הייתי בסופר ומצאתי שם את הבאדי הקטנים האלה בשקית. תראו איזה חמוד, יש לנו חטיפים בטעם טבעי, הפך איתם מלוח. מישהו שלא מכיר את הבאדי, אז פה מי שרוצה לקרוא, וזה בא בשקית כזאת עם 8. אז בוא נפתח, נקם את הקטנים, כולם מכירים את הגדולים. תראו איזה קטנים וחמודים הם. יו, תראו. איזה קטן. אוי, נפלו. איזה מגנים. ממש ממש קטנים. אני חושבת שזה כזה קטן. טוב, בוא ניתן ונראה איך הם. תראו איזה קטנים הם. וואי, ממש טעים. אתם רואים, הם אפויים כאלה, אבל כאילו הם לא שרופים. אבל זה אפוי טעים כזה. אתם רואים? הוא שומני. הוא ממש ממש טעים. זה באמת חטיף כזה. הם גם יותר רכים מהבאדי הגדולים. שיש גם עם הסומסום והכל. מאוד מאוד טעים. ובאמת חטיף קטן כזה שאפשר לקחת לדרך. אפילו עם גבינה מי שאוהב. ממש ממש נחמד. אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!